יש באדם, רבותיי, יצר רע שכל הזמן אומר לך, ידידי, אתה לא מסוגן, אתה לא יכול, זה לא בשבילך, גדול עליך, כי חסדך גדול עליי, אין לי כוח, אין לי מוח, אני לא בנוי, לא פנוי, לא מנוי, לא קנוי, תפסק בבל את המוח, קום ותזוז. אם השם ציווה, אתה יכול. יתרו, אומר לו משה רבנו, וציווך אלוהים ויכולת עמוד, וגם כל העם הזה על מקומו בשלום. תדע לך, אם ציווך אלוקים, ודאי שיכולת עמוד. השם ציווה, ודאי שאתה יכול. השם ודאי לא היה מצווה בן אדם לעשות משהו שהוא לא מסוגל. אתם מסכימים איתי? ראיתם פעם אבא שקורא לבן שלו, מוטי, רד למטה. יש לאבא למטה שק תפוחי אדמה, שק אורז, כל אחד 50 קילו. אתה מצפה לראות שירד מלמעלה איזה ילד ג'לוב, בן 18, 19, אתה רואה ירד ילד בן 3. איזה קשה. תעלה את השק הזה הביתה. מה היית אומר על אבא כזה? זה לא אבא, זה אבל. הוא בעצמו שוקל 10 קילו, ירים 50 קילו, יקבר מתחת. יכול להיות רבותיי שהאבא יצווה על הבן שלו כזה דבר? כן. אחד ממזרה, מבית משוגעים, יכול להיות. רבותיי, בורא עולם לא יצווה על האדם לעולם, לעולם, אפילו מצווה אחת, ולו הקטנה ביותר, היא מקבדה על האדם.